שלום לכם ושנה טובה מהמכון למחקרי ביטחון לאומי. מה צפוי לנו אחרי החגים? זה נושא הפודקאסט שלנו. אחרי שנה מטלטלת כמעט בכל מובן אפשרי, אירועי פנים, אירועי חוץ, שאנחנו נדבר עליהם כאן בסיכום שנה, ובעיקר לקראת מה שצפוי עם תחילתה של השנה הבאה אחרי החגים. עמנו ראש המכון, פרופסור מנו טרכטנברג, ומנהל המכון, ראש אמ"ן לשעבר, האלוף במילואים תמיר היימן. שלום רב לשניכם, שנה טובה. שלום, ירון. אנחנו רוצים לפתוח בסיכום של שנה מאתגרת מאוד בתחום הפנימי דווקא. שנה שבמהלכה, בעקבות היוזמות והחקיקה של הממשלה הנוכחית, התעורר משבר פנימי שכמותו לא זכור לנו, בטח לא בסגנון כזה, בסדר גודל כזה. ואנחנו במכון ליווינו את האירוע הזה בעין מחקרית, פרסמנו התראות, הוצאנו את כל חוות הדעת של המומחים שלנו בעניינים האלה, ובסיכומה של שנה אנחנו רוצים לפתוח איתך מנו באיזושהי הערכת מצב, ככל שאנחנו יכולים להישיר מבט לעבר השנה שמעבר לפינה, איך המצב הפנימי בישראל עתיד להיות מושפע ממה שצפוי אחרי החגים, וכמובן, איך כל זה משפיע על הביטחון שלנו, על מצבנו הפנימי, ובהמשך כמובן נרחיב גם בעניינים הבינלאומיים, אז נתחיל איתך. טוב, תראה, קודם כל המושג אחרי החגים זה חלק כל כך אינטגרלי של ההווי הישראלי, זה במקום של כבוד יחד עם החומוס, הקוטג' ויהיה בסדר, כן? ויש במושג הזה איזה מין קומבינציה כזאת של דחיינות, מניאנה, כן, חד פעמי, כי זה פעם אחת בשנה, וגם איזה מין ציפייה שהדברים איכשהו יסתדרו אחרי החגים. כל מה שלא הצלחנו עד כה, אנחנו מאוד מקווים שיהיה בסדר אחרי החגים. אלא שהפעם אני חושב שאחרי החגים, אותה נקודת זמן וירטואלית, מכילה בתוכה הרבה מאוד אתגרים, וצריך להישיר מבט אליהם, כשאנחנו גם עושים סיכום אחורה וגם הסתכלות קדימה. אז קודם כל, מה היה לנו בשנה החולפת? רוצה להזכיר לעצמנו, זה נשמע כמו פרה-היסטוריה, שזה בעצם השנה החולפת החלה עם מערכת בחירות, החמישית במספר, כן? הבחירות התקיימו בראשון לנובמבר, בשנה שעברה, וניבו תוצאה שהפתיעו חלק מהציבור, עוררו תקוות אצל חלק אחר של הציבור. הממשלה שקמה בעקבות הקואליציה, שקמה בעקבות אותן בחירות, החלת עבודתה בינואר השנה, ומאז אנחנו נמצאים בתהליך משברי, עימות פנימי חסר תקדים, שמשליך על כל היבטי החיים במדינת ישראל ומעבר לה. כי יש לזה השלכות כמובן גם אזוריות ואפילו גם כלפי ארצות הברית וכדומה. ומה שקרה לאחרונה ממש, זה שבגלל צירוף של החגים עצמם, הנסיעה של ראש הממשלה לארצות הברית, נוצא איזה פאוזה כזאת, איזה מין בין לבין, כן? ועם איזה מין ציפייה דרוכה לבאות. מה מצפה לנו מעבר לפינה מהבחינה הזאת? אם לא יקרה שום דבר מג'ורי, שום דבר ש, אתה יודע, במכה אחת יגרום לנו לשנות כיוון, אז מה שמצפה הוא די ברור. יש את הדיונים ואת הפסיקות של בגץ על הנושאים הרגישים מאוד שמצפים לנו לאחר החגים. יש את תחילת מושב החורף של הכנסת שחוזרת לפעולה, ושם יש לפחות מטען צעת עוצמה, רב עוצמה, כמו שזה התפוצץ במגידו, שהוא חוק הגיוס או חוק ההשתמטות מגיוס, שצפוי לעלות, ושורה ארוכה של הצעות חוק אחרות, חלקם מאוד מאוד קונטרוברציאליות. אני רוצה רק לציין שהכנסת הזאת הוגשו בה כבר יותר מ-4,000 הצעות חוק פרטיות, שזה אין לזה אך ברע
בשום מקום, לא בכנסות קודמות שלנו. אז המשבר הפנימי שמלווה אותנו מתחילת השנה, הולך כמעט בוודאות להחריף אחרי החגים, שוב פעם לא יקרה שום דבר אחר. מה זה להחריף? הרי יש התנגשות של טיטנים פה בין המחאה חסרת התקדים כשלעצמה לבין הקואליציה שמובילה את המהלכים האלה, וזה מתרחש, האקשון מתרחש לא רק ברחוב אלא גם בהקשרים אחרים. התוצאות ניכרות בצבא, אני מניח שתמיר ירחיב את הדיבור על זה, בכלכלה, ששם אנחנו רואים את התהליכים השליליים בהייטק, בשער הדולר שהגיע ליותר מ-3.8, כן, דבר שכמובן יש לזה השלכות על האינפלציה וכו'. ואני רוצה גם להזכיר שמצפה לנו גם אחרי החגים דוח של לפחות אחת מחברות הדירוג, ויכול להיות שיהיה עוד אחד, שלא צפוי להיות מאיר עיניים למדינת ישראל, וכך הלאה. כלומר, רק כדי לסכם את הפרק הזה, בוודאות מצפים לנו ימים לא פשוטים, מאתגרים מאוד, שזה המשך של אותו מסלול, אותו מדרון שחווינו גם לפני זה, שהוא פירושו החרפת המשבר בכל התחומים, וזה חדשות מאוד לא טובות לביטחון הלאומי של מדינת ישראל. אז אני מבין ממך שבעצם אנחנו נמצאים עכשיו בתקופה שהיא מעין פאוזה או הפוגה זמנית וזעזוע שעתיד להימשך, כפי שאמרת, אלא אם כן יהיה איזשהו אירוע, ואנחנו נדבר על איזשהו תרחיש אפשרי שאולי, אולי ישנה את פני הדברים. וכל זאת למול הצורך של ישראל לתת מענה לכל מיני איומים ביטחוניים שעליהם אנחנו רוצים לדבר איתך, אבל קודם כל בעצם נעבור מעניין לעניין באותו עניין, תמיר. המשבר הפנימי יש לו גם השלכות ברורות מאוד, גם על יחסי הצבא והחברה ובכלל הרכיב הביטחוני של ניהול המדינה. והמכון עוד התריע לפני שראינו את מלוא התוצאות על כך שהוא צפוי לפגוע בתפקוד של צה"ל, בקשירות בצה"ל, וראינו את כל זה במהלך החודשים האחרונים. אז מה בעצם אמר המכון בעניין הזה? אני רוצה רק לשמוע ממך לסיכום השנה החולפת, ואיך אתה מעריך את המשך הסיפור הזה על כל המרכיבים הביטחוניים והצבאיים? אולי יש הפוגה בכנסת, אין הפוגה בתהליכים השליליים שמקרסמים ביכולת ובקשירות של צה"ל. כל יום שעובר מצבנו מורה, משום שמה שהתרחש מחקיקת התיקון לחוק יסוד השפיטה, שבעצם ביטל את עילת הסבירות, הביא לכך שכל האנשים שגם איימו שהם יסירו את התנדבותם, ממשו את הסרת ההתנדבות, ועד כה הם לא חזרו בהם. פשוט יש עדיין אנשים שמחכים לזה שיזמנו אותם, ואז הם אומרים, אני לא מוכן להתנדב. מבדיקות שאנשים עושים, כל האנשים האלה מממשים את האיום אחד לאחד. ואז נוצר פה פער הולך ומתמשך של אנשים שאינם שומרים על כשירותם, והדבר הזה מחליש את הכשירות והמוכנות למלחמה, בעיקר בעיקר של חיל האוויר כרגע, משום שחיל האוויר הוא הגוף הפעיל ביותר בשגרה, שמירת הכשירות שלו מתבצעת באורך כמעט יומיומי או שבועי, וככל שנוצר פער זמן מהפעם האחרונה שהבן אדם מתייצב למילואים אל המועד הנוכחי, הפער הזה יוצר בעיית כשירות חמורה. בעיית הכשירות הזאת יוצרת גם בעיית לכידות, משום שנוצר פער בין אלה שכן מגיעים לבין אלה שלא מגיעים, ותסכול וביקורת הדדית. למה הם, כל אחד מאשים את הצד השני, שהוא הכניס פוליטיקה לתוך היחידה האינטימית שהייתה לכאורה נטולת הצגה של עמדות פוליטיות, ואז נוצר פער לכידות. אני מאמין שהתיחום רק לחיל האוויר הוא רק משום שקל יותר למדוד את זה בחיל האוויר. להערכתי זה זולג למערכים רבים אחרים
שמשום שאינם פעילים יום-יום, ואנחנו לא חשים את הדופק שלהם, אנחנו לא יודעים להעיר על עומק הבעיה. אבל הנחת העבודה שצריכה להיות שאין פאוזה. הדבר הזה הולך ומעמיק. ובאשר לחוק הגיוס, מה שהמכון התריע, זה שההקשר מייצר פרשנות מאוד מאוד מחמירה על חקיקת חוק הגיוס. הוא ייצור, הוא זה שיגרום לכך שחוק הגיוס או חוק ההשתמטות מגיוס יפרק את צבא העם. ללא הקונטקסט שבו אנחנו נמצאים, ייתכן שאנשים היו אומרים, שמעו, חרדים אף פעם לא התגייסו. עזוב אותנו עכשיו בסדר. הקונטקסט הזה של המחאה, הטלטלה, הפוליטיקה שחדרה לתוך הצבא, ותחושת חוסר הסביעות רצון מחלוקת הנטל, והיעדר השוויון, אם אפילו אנשים שאומרים שהשוויון הוא לא חלק מאיזשהו אתיקה מכוננת במדינת ישראל, כפי שראינו שאיך שהתייחסו לאחרונה למגילת להכרזת העצמאות, ששם העניין הזה ממש מופיע. מה שאנחנו רואים כרגע, שהקונטקסט הזה, נקרא לזה עדי הדלק, הולכים ומתאבים, הולכים ומצטופפים, ככל שהזמן חולף, חקיקת החוק של הסבירות העצימה את זה בצורה מלאה, ואם עכשיו יהיה הניצוץ הזה, של חקיקת חוק הגיוס, זה עלול להביא לפיצוץ אדיר. פיצוץ שהוא עצם בחקיקת, בביטול עילת הסבירות, ולפיכך זה אכן, אני ממש מקווה, ממש מקווה שהחוק שהוגש יהיה חוק שונה לחלוטין מהחוק הראשוני שיש בו פטור גורף, היעדר מכסות, ובצד השני יש רצף חוקים שמקטינים את המוטיבציה של אנשי, של תלמידי ישיבות לצאת לעבודה, כי הם מתגמלים אותם, הם מכפילים להם את השכר, והם מתגמלים את הישיבות, כך ש... חוסר השוויון יזעק לשמיים, והציבור הליברלי, חילוני, או איך שלא תקרא לו, המשרת, יגיב. הוא יגיב בצורה קשה, ואני חושב שהממשלה מכירה בזה. אנחנו מתייחסים כאן למכלול הנושאים שעולים על הפרק בחודשים האחרונים, ובהם גם האפשרות שיחתם הסכם בין ישראל לסעודיה, הסכם משולש, אפשר לומר, בין ישראל, ארצות הברית וסעודיה, ועל זה אנחנו רוצים לדבר בדקות הקרובות. הזכרת קודם, מנו, שיכול להיות שיתרחש איזשהו אירוע משמעותי ביותר, אירוע שיכול להשפיע גם על השיח או על מצב היחסים בתוך החברה והפוליטיקה בישראל, וגם על מצבנו הבינלאומי. אז אנחנו רוצים קודם כל לבחון את האפשרות הזאת שהסכם עם סעודיה ישנה במשהו את ה... כיוון שבו אנחנו נמצאים, את המסלול הזה שעליו דיברת קודם לכן. כן, תראה, התהליך שאנחנו נמצאים בו, של המשבר העמוק הזה, שהוא לעולם הוא לא סטטי, אלא שהוא הולך ומחריף, ותמיר היטיב לתאר את מה שקורה בצהל, והנגזרות של זה, ומה שקורה בכלכלה וכך הלאה, הם תהליכים שנורא קשה שמעצמם יבוא הפתרון, יבוא האקט הזה, הגואל, כן, שעוצר את התהליך הזה ומסיט אותנו לכיוון יותר חיובי. נורא קשה למצוא את המנגנון שיעשה את זה. והנה, כן, נרקם מול עינינו איזושהי עסקה שיכולה לא רק להביא לתופעות, לתוצאות המצופות עצמן, נורמליזציה וכך הלאה, אלא שבהפכה אחת, כן, ישים קץ, תשים קץ למשבר הזה, ויביא אותנו למצב אחר. במובן הזה, אתה יודע, זה כמו באמת הקשר הגורדי, כן, יש איזשהו משהו שהוא לא ניתן להתרה, ובא, אתה יודע, אלכסנדר מוקדון במבקה אחת, בהפכה אחת, חותך את זה, ואנחנו במציאות אחרת. ככה זה נראה כרגע, כן, שזה הכיוון. מה המרכיבים שלו? אז יש שלושה קודקודים, כן? יש את ארצות הברית, את סעודיה, בית ישראל. לדעת חלק מהפרשנים, החלק הצלע הישראלית פה היא לא הכי חשובה, אבל היא מאוד נוכחת. ויש את הפלסטינאים, שהם לא בדיוק חלק מהמשולש, כי הם לא יהיו חתומים על הסכם,
אבל שיש להם תפקיד מאוד מרכזי, גם כספוילרס אולי, אבל גם כמשתתפים. עכשיו, אני רוצה להתייחס לפן אחד של ההסכם הזה שהולך ונרקם לנגד עינינו. וזה החלק של ארצות הברית מול סעודיה, כן? מה פתאום ביידן, כן, כל כך להוט על פניו, כן, ללכת להסכם כזה? האם זה בגלל הנורמליזציה בין סעודיה לישראל? לא נראה כך, כן, יש פה משחק הרבה יותר גדול. המשחק הגדול הוא המשחק בין התחרות, האימות, בין סין לבין ארצות הברית, שהאימות הזה מתרחש כיום על כל המגרש הגלובלי. המזרח התיכון הוא חלק מרכזי בפאזל הזה של התחרות הגלובלית, וצריך לציין שאחרי או לאחר המלחמה באוקראינה, פרוץ המלחמה באוקראינה, המזרח התיכון נהיה יותר חשוב, בגלל שמשבר האנרגיה החדש שהתרחש לפני 50 שנה בחמת יום הכיפורים הציטה את משבר הנפט הראשון, בעקבותיו באו עוד, ועכשיו המלחמה באוקראינה הציטה משבר אנרגיה, כן, שני, ולכן החשיבות עלתה ולא ירד של המזרח התיכון. וארצות הברית מנסה בכל כוחה להחזיר או להחזיק את סעודיה בתוך המחנה ששייך לצד ההוא של הכוחות, כלומר לצד של ארצות הברית ולא לצד הסיני. זה בעצם האינטרס המרכזי כאן, והאפשרות של ארצות הברית שתהיה נוכחות יותר מוחשית גם בתפיסתית, לא רק בשטח, במזרח התיכון, כשחקן מרכזי. בסוגריים, אני באמת שוב פעם, 50 שנה למלחמת יום הכיפורים, המלחמה ההיא סימנה את העובדה שארצות הברית הפכה בעקבות המלחמה אכן למעצמה הדומיננטית במזרח התיכון, ודחקה את ברית המועצות של אז מרבים מהאזורים, מהמדינות כאן. אז זה בעצם אינטרס מאוד מרכזי של ארצות הברית, אבל זה לא האינטרס היחיד. ביידן, כן, גם בנתן גילו, הוא מחפש את הקלף המנצח, את הג'וקר, כן, גם מול הבחירות המתקרבות שמה, וגם לגלגסי שלו, למורשת שלו, כן? וזה עשוי להיות הדבר הזה. כדי שזה יקרה, כן, כל הכוכבים צריכים להסתדר, כן? יש הרבה מאוד אלמנטים שהם מאוד מאוד בעייתיים, אבל ארצות הברית צריכה, או ביידן, צריך את ישראל במשחק, כדי שהוא יוכל, בין היתר, כדי שהוא יוכל להסיק את התמיכה בקונגרס, בסנאט, שכל הסנאטורים הדמוקרטיים, ועוד, כן, כ-16 או 17 סנאטורים רפובליקאים, בשביל זה הפלסטינאים צריכים לקבל נתח מההסכם הזה משמעותי, שרק ישראל כמובן יכולה לתת, ולאור זה אפשר יהיה לשכנע את הדמוקרטים לתמוך בעניין הזה. זה פאזל מאוד מאוד סבוך, הוא היה נראה בלתי אפשרי לפני זמן מה, כיום, כל יום שעובר נראה שמתקדמים על אף הקשיים האלה. ומבחינתה של ישראל, אם זה יקרה ויקרה כך שעוד פעם הכל יסתדר כאן, כולל העניין הפלסטיני, זה יכול להיות לא רק game changer במובן האזורי, כן. עם כל תועלות למדינת ישראל מהנורמליזציה עם סעודיה, אבל אני חושב שזה בראש בראשונה יגרום, אם זה יקרה כמו שצריך לקרות, זה עלול לסלול את הדרך לנורמליזציה בתוך ישראל, לא בין ישראל לסעודיה. כלומר שהמיקוד יהיה בפירות של ההסכם הזה, וכל ענייני החקיקה והמחאה, נכון, ידחקו הצידה? נכון, אני רוצה פה להגיד מילה אחת, וכמובן אני רוצה לשמוע את תמיר. תראה, ביידן, אני אגיד את דעתי האישית, ביידן לא יכול לתת את הנורמליזציה לנתניהו אם אין עצירה מוחלטת של החקיקה בשינוי כיוון של הממשלה בישראל.
הוא לא יכול לעשות את זה. כי אם הוא יעשה את זה, הוא לא יקבל את התמיכה של חלק ניכר מהמפלגה הדמוקרטית, וגם כי אני מאמין שהוא בעצמו, כן, לא מוכן. אם הוא יכול להשתמש בהסכם כדי לגרום למדינת ישראל, שוב פעם, להיכנס לתהליך של נורמליזציה בתוך ישראל, וואו, זה יהיה חלק מאוד משמעותי גם של ההישגים שלו, גם כלפי עצמו, המורשת שלו, וגם כלפי הציבור בארצות הברית. ברור. תמיר, על מה בדיוק מתנהל המסע ומתן עכשיו בין ארצות הברית, סעודיה וישראל, שהיא, כמו שאמר מנו, היא צד שלישי, לא ברור אבל מבחינת ההיררכיה, מי הצדדים החשובים יותר בהכרעות ההיסטוריות שצריכות להתקבל בעניין הזה, על איזה רכיבים ביטחוניים מדובר, על איזה רכיבים מדיניים מדובר, ומה בעצם המשמעויות מבחינת ישראל. הרכיב המעניין ביותר שגורם לכל המורכבות הוא ברית ההגנה. ברית הגנה במודל שעכשיו אנחנו יודעים יותר פרטים, במודל הקוריאני, הדרום קוריאני או היפני, מחייב אישור קונגרס ברוב מיוחד, זאת אומרת אישור סנאט ברוב מיוחד, קרי 67 חברי קונגרס, קרי הסכמה דו-מפלגתית רחבה ביותר. מאחר וזה דורש הסכמה דו-מפלגתית, הדרך להביא להסכמה בין הדמוקרטים לבין הרפובליקאית היא מורכבת ביותר, והיא כרוכה בשני מרכיבים מרכזיים. אחד, רכיב פלסטיני משמעותי, כי הדמוקרטים, הסנאטורים הדמוקרטיים, יהיה להם קשה מאוד לאשר כזאת מתנה ל-MBS, מוחמד בן סלמן, ולסעודיה, אחרי שהם קראו למדינה הזאת מדינה מצורעת, אחרי שקראו ל-MBS רוצח בעקבות מה שקרה אצל חשוג'קי, אחרי שהם יודעים היטב על שעדיין אסור לנשים לנהוג שם בלי מלווה, זה לא דבר שעובר בגרון טוב לדמוקרטים לתת כזאת מתנה לסעודים, אז הם צריכים לראות שלפחות הם עושים טוב בעולם, איפה הטוב, המאזן אותם, אם הם מוציאים מהגלה התקועה בבוץ את התהליך השלום הישראלי-פלסטיני בדרך לשתי מדינות, לשני עמים, הם ישקלו אותם 17 דמוקרטים שמחפש הנשיא לתמוך בדבר הזה. הרפובליקאים גם כן יהיה קשה לתת מתנה לביידן דקה לפני בחירות, כשטראמפ נושף בעורף, אבל אם ישראל תגיד, נתניהו שמאוד מוערך על ידי המפלגה הרפובליקאית, זה הדבר הטוב ביותר לביטחון מדינת ישראל ואני רוצה את זה, אז סביר להניח שיכול להיות שם. זאת אומרת, הכל מתחיל מהסיפור של הברית עכשיו. מה צריך את הברית הגנה הזאת? מה זה הברית הגנה? את הפגישה בין הנשיא ביידן לבין ראש הממשלה. נתניהו. נתניהו כמובן אמר איראן, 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 איראן. איך ענה לו הנשיא? אנחנו פועלים האינטגרציה האזורית והארכיטקטורה. כלומר, בראיית נשיא ארצות הברית, הדרך להתמודד עם איראן שהיא על סף הגרעין, היא ארכיטקטורה גרעין, ארכיטקטורה אזורית חדשה שמכילה בתוכה גם את ברית ההגנה. מבחינת הסעודים, ברית ההגנה זה הדבר המרתיע ביותר אל מול המציאות ההולכת ומחמירה של איראן. מבחינת נתניהו בטח ציפה לדברים אחרים, איום צבא ימין, בידוד מדיני, לחץ כלכלי, זה לא הכיוון הממשל האמריקאי אומר לך, זה רכיב אחד. רכיב שני הוא הרכיב של ה-QME, זאת אומרת נשק באיכות גבוהה מאוד אמריקאי לסעודי. לא נלאה את הצופים בפרטים, כוכב הערב הוא F-35, אבל יש גם טילים ארוכי טווח, יש יכולות סייבר מתקדמות, יש יכולות מודיעין, יש יכולות אביוניקה, יש הרבה מאוד סל כזה של דברים שארצות הברית לא מוכרת, אלא למתי מעט בעולם, וסעודים רוצים את הדבר הזה. יש לזה בשורה ענקית לתעשייה האמריקאית, יש לזה בשורה ענקית בדחיקת סין. כי ככל שישפך יותר נשק אמריקאי, בדולר סעודי, הכלכלה האמריקאית מרוויחה מזה, במקומות שביידן מאוד צריך, והכלכלה הסינית בבעיה, כי זה, יש מעט מקום על המגרש, וככל שאתה שם עליו יותר דברים, אתה דוחק את השחקן האחר. הרכיב השלישי הוא הרכיב שהסעודים דורשים, הוא מעגל הדלק, זאת אומרת שליטה במעגל דלק גרעיני. יכולות ההשערה מקצה לקצה, גם פה לא נעלה בפרטים, אבל זה עניין יחסית מורכב. למה הם רוצים את זה? כי ארצות הברית אישרה למעשה מעגל ההשערה באיראן. מתי? ב-JCPOA.
JCPOA, כל העסקה של ה-JCPOA זה אישור לאיראן להשאיר אורניום על אדמתה. וארצות הברית עכשיו, אחרי שאיראן לא עומדת באף מגבלה, עשתה עסקת שבועים, לא משנה מה, ודה פקטו מקבלת את העובדה שכל עוד איראן לא תעשיר ל-90%, בסדר. כלומר, ארצות הברית... אז אומר הסעודי, תגיד, אתם השארתם את זה לאויבים, לרעים, לאלה שאתם רואים, אני שעושה שלום, אני שעושה אינטגרציה, לי אתם לא מאשרים את זה? איזה מין כבוד יש לי? דבר שני, נוצר סטנדרט חדש למעצמה במזרח התיכון, מעצמה שווה שווה יכולת העשרה. אני אומר לו MBS, אני מעצמה, אני לא אתפשר מפחות, ולכן הוא דורש את הדבר הזה. הדבר הזה יש בעייתיות רבה מאוד בקרב קהילת הביטחון הישראלית, משום שהחשש הגדול שזה ידביק את כולם. כולם ירצו יכולת, אם זה סמל סטטוס, אז למה מוחמד בן זייד, MBZ, מה שנקרא שליט איחוד האמירויות, למה הוא לא מקבל? והטורקי, שגם הוא רואה בעצמו מעצמה, למה לא אין? והמצרי, גם הוא רואה בעצמו מעצמה ערבית גדולה, למה לא אין? לכולם יש אגב אורניום לקרות, והם יכולים לעשות את המעגל. ואז החשש במערכת הביטחון שזה יאבד שליטה, הטאבו של פרולפרציה יישבר, ומכאן ואילך לכל אחד יש יכולות מוצא פוטנציאליות לנשק גרעיני. כי מי שיש לו יכולת של המרה והעשרה של אורניום, והחזרתו למצב של מתכת, כלומר המרה מחדש, ובפועל יש לו את יכולות הבסיס הגרעיניות, כן? של פצצה גרעינית. וכמובן יש את השאלה האם המשטר הסעודי יציב, יטען מי שיטען, אוקיי, עשינו את זה עם MBS, MBS רחוק 9 מילימטר מסופו, ואם כדור 9 מילימטר הזה יגיע, אז מי יתקע לנו שהשליט הבא הוא יהיה שליט של אותה מדינה שעשינו את ההסכמים? ולכן יש שמרנות רבה מאוד בדבר הזה, אני אגיד אחר כך איפה לדעתי אפשר לעשות בזה הקלות. ויש את הרכיב המעניין ביותר, המרתק ביותר והמורכב ביותר, שזה הרכיב הפלסטיני. שאמרנו למה הוא צריך אותו בוושינגטון, אבל צריך אותו גם בריאד. סעודיה היא המדינה הערבית הגדולה, היא שומרת המקומות הקדושים, ואחרי סעודיה אין סעודיה ב'. אחרי שהיא תעשה נורמליזציה עם ישראל, כל השאר ילכו אחריה, זה די ברור, אין איזה משהו אחר גדול. היא לא תהיה זו שבגדה בנרטיב הפלסטיני כמו אחרים. היא לא יכולה להרשות את זה גם מול העולם הערבי וגם מול העולם הסעודי. 80% מהרחוב הסעודי חש רגשי טינה כלפי ישראל ורגשי אהדה עמוקים לפלסטינים. לכן נסיך שרוצה להיות מלך לא מתחיל כך קדנציה. זה לא בריא לאריכות ימים הדבר הזה, ולכן צריך... הוא צריך לעשות את הדבר הזה, וגם יש פה עניין של כבוד. אחרי שקצת הבחנו אותו, לא אגיד מי, בזה שכל הסיפור הפלסטיני זה סתם, אתה אמרנו בריש גלי ומעל התקשורת שאתה בוגד בפלסטינים. אז הוא אמר לא, אני לא בוגד בפלסטינים. הפלסטינים הראש שמחתי מרגע זה. ממש אפשר לראות את התאריך שבו העניין הזה עלה, והתאריך שבו הוא החליט לדבר, הפלסטינים, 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 זה רכיב מרכזי. עכשיו, מה יש שם? אף אחד לא יודע. נעלם גדול. אנחנו רוצים, אנחנו, זה ממשלת ישראל, אתה רוצה, הצהרה דלה, משהו שטוב שפעם יהיה מדינה פלסטינית. אגב, ראש הממשלה אתמול נתניהו נתן את זה. הוא דיבר על זה שהוא רוצה מדינה פלסטינית. עבר בשקט, דרך אגב. והדבר השני, כלכלה, שלום כלכלי. כבישים, רכבות, אזורי תעשייה, הכל, כל מה שקשור בכסף סעודי שיתפח את הכלכלה, את התשתיות הפלסטיניות, אין לנו שום בעיה. אגב, חושבים גם על עזה בהקשר הזה? גם עזה, כל עוד זה עם הרשות הפלסטינית, ומאחר וגם שדה הגז הוא של הרשות הפלסטינית, וגם אם יהיה נמל פוטנציאלי, רוצים שהוא יהיה של הרשות הפלסטינית, זה... עזוב את המורכבות מול חמאס, אולי נדבר על זה אחר כך בסוף. השאלה הגדולה, חוץ מזה, האם זה מספק את וושינגטון, והאם זה מספק את ריאד? אני חושב שלא ולא. לא ולא, כי זה תשתיות לפלסטינים, למה לא עשיתם את זה שלשום? והצרות, אתה יודע, על דיבורים, כמו שאומרים הערבים, על דיבורים אין מיסים. אז עכשיו מה הצעד הבא, והאם הצעד הבא
הוא כזה שיכול לעבור בממשלת ישראל הנוכחית. מנו יותר מומחה ממני בפוליטיקה הישראלית, זה נראה מאוד מורכב, שיהיה למשל העברת שטחים. כבר היא לקחת, למשל... העברת שטחים במובן של כמו בנוסח הסכמי אוסלו, שזה עובר מי... לא, קח את הסכם חברון, הוסכם שם על 12% נוספים, 96, נתניהו הסכים להעביר 12% משטח C לשטח B, יגידו הפלסטינים, עזובתי את חייבויות אחרות, תביא לי את ה-12% הזה. זה סמלי, זה אוסלו, כלומר זה להעביר מ-C ל-B, זה טרמינולוגיה של אוסלו, זה המשך התהליך, יהיה קשה מאוד לשרים סמוטריץ' ובן גביר לקבל את הדבר הזה, מאוד מאוד קשה. בטח שלא הדרישה להקפאת התנחלויות. אני לא רואה את הדבר הזה אפילו מוצהר באיזושהי דרך. ואני לא מדבר בכלל על הדרישה של תהליך הדרגתי, של מפת דרכים לכיוון של מדינה פלסטינית, שזה לא, נראה לי קצת דמיוני לחשוב על זה. וזאת השאלה הגדולה, איך זה, איך הדבר הזה, האם הוא יחריב את כל הסיפור או לא יחריב? מילה אחרונה. הביטוי לא ניתן לפלסטינים וטו על התהליך, שנאמר היום. מה הוא רוצה לומר? יכול להיות שאנחנו נעשה את כל הארכיטקטורה, ובסוף הפלסטינים יגידו, טוב, רק תשתיות כלכליות לא מתאימות לי, אני רוצה גם זה. האם ניתן יהיה במקרה קיצוני, שגימרנו את כל הפרטים של המסע ומתן, להגיד, אוקיי, אם הפלסטינים לא מסכימים, אני מקריס את הכל. יש מי שחושב שלא. עוד פעם, הפלסטינים יפספסו את ההזדמנות לפספס, לא יפספסו את ההזדמנות לפספס את ההזדמנות הזאת, ויפרקו את החבילה. מעניין מאוד. עכשיו אני רוצה לעשות איזושהי הערכת מצב גם בפרספקטיבה היסטורית, כי אנחנו מציינים, והמכון ציין בכנס ובסדרה של פודקאסטים משותפים עם יד בן צבי, ועוד כמה אירועים שאולי אני לא ציינתי עכשיו, את 50 השנים. 50 השנים למלחמה היא מלחמת יום הכיפורים, על כל האספקטים הרלוונטיים, בין אם זה ענייני צבא ומודיעין וחברה ומדיניות וכדומה. ועכשיו אנחנו מנסים להאריך בסיומה של שנה כזאת, שנה מטלטלת, שנה של הפתעה, אפשר לא קורא לזה כך, איך בעצם נכון להתפקח אולי מכל מה שראינו וכל מה שחווינו בשנה האחרונה? לא רק מאירועים היסטוריים גדולים שאנחנו חוזרים אליהם כאל מי ש... נובר בעברו, אלא מי שצריך לטפל בפצעים עכשיו. מה לדעתכם, נתחיל איתך מנו, בהקשר הפנימי והפוליטי, צריך לעשות כדי לא רק לזהות נכון את הבעיות, אלא גם לטפל בהן נכון? תראה, אם אני מסתכל על מה שקורה לנו בשנים האחרונות, פעם להזכיר לעצמנו שאנחנו יותר מחמש שנים במשבר, פוליטי שמקרין על הכל, נכון שיש החרפה מאוד גדולה בשנה החולפת, אבל זה בקונטקסט יותר רחב. למה המשבר הגדול הזה? מכיוון שמדינת ישראל באופן שיטתי סרבה להתמודד בצורה רצינית עם סוגיות היסוד שמלוות אותנו כבר שנים רבות, גם הפנימיות ממש וגם האלה כלפי הסביבה. אנחנו לא טיפלנו בסוגיה של החרדים, דיברנו קודם על חוק ההשתמטות מגיוס, אבל זה לא רק זה, זה הרבה מעבר לזה. אנחנו בפן הפנימי, כן, לא טיפלנו בצורה רצינית ביוקר המחייה. זה נשמע לי אבסורד, אתה יודע שבשנת 2023, 12 שנה אחרי המחאה הגדולה של 2011, אנחנו עדיין כאילו באותו סרט, כן? לא טיפלנו במשבר בעצם מה שקורה בתחום הדיור, כן? שעוד מעט עומד להתפוצץ לנו בפרצוף עוד פעם. לא טיפלנו גם במפני הקונסטיטוציוני החוקתי של מדינת ישראל. מה, לא ידענו שיש בעיה? ברור שידענו. כל השנים האלה ידענו, כן? גם דרך אגב, במסגרת הזאת החוקתית, כן? כן, היחסים בין שלוש הרשויות, זה נושא שצריך לטפל בו. לא טיפלנו כמובן בפשיעה ובאלימות ובמה שקורה בתוך החברה הערבית בישראל, בדואים בדרום, רשימה ארוכה מאוד של סוגיות קשות שלא טיפלנו בהן. וכמובן, לא טיפלנו בסוגיה הפלסטינית.
כן? ניהול הסכסוך. היינו מאוד מרוצים, אנחנו, אתה יודע, יכולים לנהל את העניין הזה באיזושהי צורה, מגיבים למשברים פה ושם, כן? יש לנו את השבק הכי טוב שיש בעולם, כן? ולכן, אתה יודע, לא נותנים לעניין הזה לבעבע יותר מדי, בכך הלאה. לא טיפלנו. ואם כבר טיפלנו, כמו בסוגיה האיראנית, בשנים האחרונות, טיפלנו לא נכון, וזה הביא אותנו למצב הנוכחי. אז המשבר הזה, אנחנו חייבים לראות בו, וזה קלישה, אתה יודע, משבר, הזדמנות, אבל זה, בפעם זה יותר מדי רציני כדי שזה יישאר בגדר קלישה. זאת הזדמנות, כן, להתפקח, והשתמשת במושג הזה, כן, ולהגיד, רבותיי, עד כאן, אנחנו הולכים לצאת במשבר הזה, לא על ידי איזה פשרונת פה ושם, ולהשאיר את הכל על כנו, אלא אנחנו עכשיו יוצאים לדרך חדשה, ארוכה, כאובה, כי אין פה ארוחות חינם, כן, כדי להתמודד עם סוגיות היסוד. האם עשינו את זה בעבר? כן עשינו את זה בעבר. והזכרת את מלחמת יום הכיפורים. מלחמת יום הכיפורים לא נסתיימה עם הפסקת האש ואחר כך עם הסכמי ביניים וכו'. לא. היא בעצם הפאזה הראשונה הסתיימה עם הסכם השלום עם מצרים, שקדם לזה שינוי משטר בתוך מדינת ישראל, שינוי כבר פוליטי בתוך מדינת ישראל, והפרק היותר ארוך, הכלכלי-חברתי, הסתיים רק ב-1985, אחרי העשור העבות, כן, שהכלכלה קרסה, כן, ויצאנו לדרך לתהליך של שיקום, שנמשך 30 שנה, של רפורמות וכו' וכו'. מה שאני אומר, אין לנו את הלוקסוס כיום, כן, שיהיה לנו עשור העבות קדימה. אנחנו חייבים, כן, לייחז בהזדמנות החד פעמית הזאת, מה יש בהזדמנות הזאת שלא היה אף פעם? יש התעוררות מסיבית של ציבורים רבים, מגוונים, חלק מהם לעולם לא היו, לא יצאו לרחובות במובן לא רק הפיזי, אלא במובן של להיות פעיל בזירה ציבורית, ולהגיד, זו המדינה שלי, ואני הולכת לקחת אחריות, הדור הצעיר וכו', ואני לא אומר רק על צד אחד של המפה. יש פה התעוררות רבתי שנוגעת כמעט לכל חלקי העם במדינת ישראל. ואני רואה בזה תופעה חיובית, זה לא מילה, כלומר, אילאית, כן, של להגיד, המדינה הזאת יקרה לכולנו, אנחנו לוקחים אחריות ונעשה מעשה. זה, ומה שאני רוצה להגיד, המסר המרכזי, זה אפשרי. ותראה, העסקה הסעודית, כן, לרגע, בוא נחשוב מה יש בתוכה. יש אפשרות שדרכה מדינת ישראל תוכל להגיע לאותו מקום שהכמיהה אליו הייתה לכל אורך הדרך, וחשבנו שזה משהו שלעולם לא נגיע אליו. כן? מה זה המילה נורמליזציה? זה בעצם הכרה במדינת ישראל בתור שכזאת, מדינת העם היהודי, שמשתלבת באזור, באותם חומות של איבה, כן, שעוטפים אותנו, כן, ירדו. זה משהו אדיר, כן? זה הפוטנציאל של הדבר הזה, מעבר לכל דבר פרקטי אחר, כן? העניין של מה שתמיר תיאר יפה, את העניין הפלסטיני. העניין זה לא אינטרס של ריאד, בגלל שלא נעים למלך מול האוכלוסייה שלו, או של ביידן לא נעים מול המפלגה הדמוקרטית. העניין של לעשות צעדים כאלה, כן, זה לטובתה של מדינת ישראל. כי מה, מישהו מצפה שאפשר יהיה להיחלץ מהקונפליקט המדמם הזה על ידי עוד התנחלות ועוד צירוף להכיר במציאות? לא. אנחנו חייבים לעשות מעשים כדי שיהיה איזשהו אופק מדיני. זה מה שעומד על הפרק. אז אני אומר, יש פה הזדמנות של פעם בדור, כן, לצאת לדרך חדשה. זה בידינו, זה אפשרי. אני לא יודע, כמובן אף אחד לא יודע אם זה יקרה, אבל זה צריך להיות המסר. מה אמרת לאחר החגים? רבותיי, לאחר החגים, מדינת ישראל
יכולה לצאת לדרך חדשה. יכולה, צריכה, חייבת. אני אקח מיום הכיפורים שלושה דברים. ראשית, החשיבות של גיוון הדעות והדיון, גם עם אנשים שלא נעים לך לשמוע אותם. עסקת הנורמליזציה הסעודית היא חשובה מדי מכדי לא לערב את מערכת הביטחון וצהל בתוכה. העובדה שאולי נשמע מים קרים מתוך הצבא, היא לא סיבה לנהל את התהליך הזה עם שלושה אנשים במעגל קטן, ואחר כך לעשות עסקה שמשנה את המזרח התיכון. זה לא אחראי, כי זה לא רק עניין של מה דעתם על מעגל השרת אורניום, ומה דעתם על הסיפור הפלסטיני. זה מכלול מערכתי שלם של משנה מציאות, הצבא והמטה הכללי, שהוא המטה החזק ביותר מבחינת ביטחון במדינת ישראל, חייב להיות מעורב, גם אם לא נעים לשמוע את דעתו. זה לא דעתו כי כך התחשק לו, זה דעתו המקצועית. וראוי, דרג מדיני יכול להגיד, שמעתי, לא מקבל, זה בסדר גמור, אבל חייבים לשמוע. זה דבר אחד, ואני מצטער, ממיטב הבנתי, זה לא המצב כרגע, וזה חמור מאוד, מאוד. הדבר השני, קונספציות. אנחנו בקונספציה של שנתיים לפצצה באיראן. אנחנו החלטנו שהמנהיג לא רוצה פצצה, כי הוא עשה פעם פטווה. והחלטנו שפרק הזמן שיקח מרגע של פקודה עד לרגע שיסדרו את זה, זה שנתיים. ולא משנה העובדה שיושב ראש המטות המשולבים של ארצות הברית העיד בשבועה שזה ייקח חצי שנה. אופ, היינו צריכים, זה מידע שהיה, רגע, איך הוא אומר את זה בשבועה? ולא משנה העובדה שיש המון פעלתנות בקבוצת הנשק. אנחנו נותנים לזה הסבר אלטרנטיבי. ואנחנו עלולים ממצא של פתאום יש פטריה מעל המזרח התיכון, וזה משנה את כל המציאות בבת אחת. בבת אחת. אז זה צניעות וספק, ואני אומר את זה, אני אומר את זה כי עם שלוש האצבעות אליי, גם אני אמרתי שנתיים לפצצה כראש אמן. אבל זה ממשיך, ממשיכים להגיד שנתיים, ודברים השתנו. הדבר השלישי, גם בעניין חיזבאללה, אותה תופעה. העובדה שנסראללה לא רוצה מלחמה, אני מאמין בזה. העובדה אבל שכל כוח רדואן נמצא על קו הגבול. משועממים, פעלתנים, בונים מועלים, מסלקים בזנתים. יכול להביא לכך שמלחמה תפרוץ בדינמיקה של הסלמה מהירה ובלתי נשלטת. ועכשיו נשאלת השאלה הגדולה של מה אתה עושה בזה כדי היה וזה יקרה בהגנה, בהיערכות, ביום יום. זה לא כיף לדבר על זה, כי זה אומר השקעת משאבים, וזה אומר שיכול להיות, עצם המענה לרדואן יכול להסלים. גם גזרות אחרות וגם את החיכוך איתם. אז אם רגע אחד, אנחנו אתמול עשינו כאן, חושבים רגע על יום כיפורים בצורה קונקרטית, אתמול היה פה במכון כנס יחד עם צהל, 50 שנה למלחמת יום כיפור, וכולנו, כל הכנס הזה, חושבים גם על המלחמה וגם חושבים על מה קורה עכשיו, איפה אנחנו עכשיו ביום הכיפורים, אז זה שלושת הדברים שאני חושב שככה צריך לקחת אותם ממש ספציפית ללקחים להיום. כן, הזכרת את ענייני הצפון, הזכרת את איראן כמובן, ואני רוצה לשאול אותך גם בנושא הפלסטיני, האם השנה הקרובה עלולה להיות שנה שבה אנחנו נמצא את עצמנו באיזושהי מציאות חדשה, או בכלל, לפני שאנחנו עושים תחזיות כלשהן, האם נכון לחלקל אחרת את הצעדים שלנו מול הפלסטינים, בהתחשב בנפיצות, בין אם זה ביהודה ושומרון, ובין אם ברצועת עזה? מה התובנות שאתה מפיק מהשנה שחלפה? אני חייב לשתף אותך ואת הציבור במה שבדרך כלל קורה בדיונים רמי דרג בצהל, שדנים על סידור כל המזרח התיכון, ואיך נסדר את הגרעין האיראני ואת חיזבאללה ואת זה וזה, ואז נכנס טלפון שיש צרור בלונים מעזה. והוא עכשיו, הצרור בלוני תבערה, הוא מכתיב את סדר היום. ויש איזשהו פצוע אחד שמת בבית החולים, ויש רקטה של מחר בערב, ופתאום כולנו מתעסקים בעזה. אז רגע אחד, לפני שאנחנו מסיימים את הפודקאסט, אנחנו נמצאים עכשיו, כבר סופרים את היום, לדעתי, עשירי לסגירה, שמיני לסגירת מעבר, כל המעברים סביב הרצועה, כך שזה מונע את כל היציאה של הפועלים. אז יגידו הצופים, נו אז מה? גם קודם זה היה סגור. לא, הכלכלה הפלסטינית בעזה התרגלה לכך ש18,000 איש מכניסים 55 מיליון שקל ומזרימים את הכלכלה הזאת. פתאום בבת אחת זה נעצר.
המענק הקטרי, הם לא יתקבל כל הכסף למשכורות הפקידים, זה עוד 6 מיליון דולר בחודש שהם פחות, ואז הולכים לגדר. כמובן שהחמאס אף פעם לא יגיד שזה בגלל כסף, הוא יגיד שזה בגלל ירושלים, זה בגלל אסירים, הוא לא, כסף זה לא מעניין שאני אותו, בדיוק הפוך, זה הכל עניין כזה. ואני חושש שהמומנטום שנוצר מזה שאנחנו סוגרים את זה ומתרגלים ולא קורה כלום, אנחנו נתרגל לזה ולא נפתח וזה יישאר, ואז אנחנו עלולים עוד פעם להיות כאן בעוד מבצע מיותר של רקטות ושל התשת העורף שיתחיל בסתם ויסתיים סתם. ולגבי הערכת המצב שלך על מה שקורה ברחבי יהודה ושומרון, דגשים לשנה הקרובה, מחשבות לשנה הקרובה באופן כללי? אני מקבל את הערכה שאיראן מדרבנת ומזרימה אמצעים לתוך יהודה ושומרון בצורה חסרת תקדים. בעיקר החשש הוא ממטענים שזולגים מיהודה ושומרון גם לערבי ישראל וגם בעיקר למזרח ירושלים, וזה יכול דרך תעודות תזות כחולות להגיע גם לפארק הירקון. הדבר הזה הוא מסוכן מאוד, אבל עדיין הבעיה היא לא איראנית, בסדר? יש השפעה שלילית איראנית, צריך לחתוך אותה, הבעיה היא בעיה פלסטינית. אל מול הבעיה הפלסטינית, יש לנו פתרונות טקטיים, אנחנו נצטרך להמשיך לעשות אותם. אנחנו עושים אותם טוב, זה לא פותר שום בעיה, ואנחנו נדע ללמוד, אנחנו חיים על חרבנו, חיים על פצוענו, חיים על מתנו, וזה ימשיך להיות. השאלה הגדולה היא נשאלת, אוקיי, אז זה המצב, ולאן אנחנו הולכים, ומה אחר כך? אז אני לא טוען שתהליך מדיני עם פלסטיני יגמור את הטרור. אני רוצה להודיע, הוא לא יגמור את הטרור. הטרור ידעך, יתחיל לדעוך בצורה הדרגתית כאשר יתחיל תהליך מדיני, אבל זה ייקח שנים, וזה לא מי שמחפש. תקווה חדשה לוקח לזמן להתנחל בלבבות הצעירים, המוסתים והכועסים והאלימים שיש שם. אבל אני חוזר למה שאמר מנו. האם בתמורה לאפשרות שאנחנו לא נגלוש למדינת כל אזרחיה, האם בתמורה לכך שאנחנו נשמר על זהותנו היהודית והדמוקרטית, האם הצלת הציונות היא לא מאפשרת, רק אם באמת יש אימים כאלה, סיכון מחושב בעסקת הנורמליזציה הזאת? זאת שאלה גדולה. כי אני כאיש ביטחוני יכול להגיד שאני רואה סיטואציה מסוימת שאני יכול לגדר את הסיכון גם בהשארת גרעין. אני לא רוצה להיכנס לפרטים, אבל יש אפשרות. ואתה אומר, אתה תמיד שוקל את הדברים אחד תמורת אחד. הזהות של מדינת ישראל מול סיכון מתוחם של אמריקאים ששולטים במעגל ההשערה. אוקיי, מה הסיכון היותר כבד? ואני מקווה שבשנה הקרובה זה לא יסתבך לנו מדי, ונוכל באמת ללכת לשם, זה יכול להיות באמת המשנה המשחק הגדול. אני רק רוצה להוסיף מילה אחת, אם כן, אתה יודע, אנחנו בשלב האיחולים. נכון. אז, כן. אז קודם כל, אני מאחל שתהיה נורמליזציה בתוך עמנו. אנחנו זקוקים לזה מאוד מאוד. אני מאחל שלמכון, ה-INSS, תהיה פחות עבודה בשנה הקרובה. כן, זה אומר פחות אירועים ביטחוניים. כן, אני אשמח מאוד. ואני מאחל לעצמנו, ירון ותמיר, שאת הפודקאסט הבא נעשה בריאת. אינשאללה. טוב, אז אחרי התקופה של חשבון הנפש ואחרי החגים, מה שבטוח הוא שאנחנו הולכים לתקופה מאתגרת, אבל אתם פה, אז אני פחות מודאג. תודה רבה לשניכם, מנו ותמיר. תודה.